על אופנוע, בגלל שכל ילד שמגיע לגיל 16 זה הראשון שהוא יכול להוציא. ורציתי גם, עם הרישיון הזה יכלתי להיות נעד יותר ולהגיע ממקום למקום. מנסים להיזהר כמה שאפשר, לא לעשות שטויות, לא להתפרע. מה, ואיך שילמת על הוצאת הראשון? לא יודע, חילקתי פליירים, אספתי כסף, חסכתי. אתה בעצמך? אני בעצמי. הייתה שאמא שלי בהתחלה קצת התבאסה, ואז הבינה שאם זה טוב לי, אז סבבה, כאילו אפשר... אבל צריך הרבה כוח שכנוע. מה, היה לך איזה מקרה עם האופנוע שנפלת, עשית תאונה? רק החלקות ברוך השם. מה שגרם למכור את האופנוע, יותר נכון, מי שגרם למכור את האופנוע זה ההורים שלי. היו לי ניסיונות רבים להשאיר את האופנוע בבית, אבל הם לא הגשימו. היו לי כמה החלקות, וההורים שלי הבינו שזה תחום מסוכן, במיוחד לגיל הצעיר הזה. ונוצרו הרבה ויכוחים בבית, ובסוף החלטתי לבחור את האופנוע. בכל שנה נפגעים בממוצע 920 רוכבי אופנוע וקטנוע צעיר, בגילאי 15 עד 24. יש הטוענים שגיל קבלת הרישיון צעיר מכדי לעלות על הכביש, ומכך עלה הרעיון להעלות את גיל קבלת הרישיון מגיל 16 ל-17, ולשנות את אופן ההכשרה והתיאוריה. איך הרישיון משמש אותך לצרכי עבודה? טוב, אז ככה, אתה יודע, בשביל להיות שליח, אתה צריך רישיון לאופנוע. ואני הייתי שליח בהרבה מקומות בגן ים, בפיצריות, בהמבורגריה, כמעט בכל המקומות עבודה שיש. עכשיו, כשאני עובד כמלצר, אז אתה יודע, זה הרבה יותר קל להגיע לעבודה ולחזור, כי זה לא כמו פיצריה שחבר יכול להקפיץ אותי, אמא יכולה להקפיץ אותי. עכשיו זה במקום רחוק, זה לא באותו מקום. והקטנוע משמש אותי גם להגיע הלוך וגם חזור, כי לא תמיד יש הסעות מתאימות. אז עכשיו תמיד יש לי מוצא.